תודה רבה. אז היי, אני אציג לכם חלק ממחקר הדוקטורט שלי, פילוגנזה גנטית של הסוג שנונית. הסוג עצמו, אני אציג את הפילוגנזה הגדולה של כל הסוג העולמית, אם תרצו, אבל מכיוון שאנחנו בישראל, אני אתמקד יותר במינים הישראלים, שקצת יותר רלוונטיים אלינו. לא? אז קצת הכירות עם הסוג ממשפחת הלטאים, מקור השם שלו גם בעברית, גם באנגלית וגם המדעי, זה הקשקשים המשוננים באצבעות של הרגליים, ניתן לראות פה, אני מקווה שרואים את זה יפה, רואים עכשיו יותר טוב. הסוג הוא הגדול ביותר בכל המשפחה, נכון היום קיימים 40, יודעים על 42 מינים, עוד מעט זה יעלה גם ל-44 משני מינים באיראן. ויש איזושהי חלוקה שהיא לא טקסונומית, אלא יותר מורפולוגית, דמיון בין מינים. והסוג נחלק ל-8-10 קבוצות מינים. זה מיון, שוב פעם, מורפולוגי, לא טקסונומי. אני אמשיך עם המושג קבוצת מינים למשך כל ההרצאה. תתרגלו לזה קצת. אז על התפוצה קצת של הסוג, יש מין אחד בחצי האי האיברי, באזור ספרד ופורטוגל. כל שאר המינים נמצאים מכל צפון אפריקה, גם בחלק הסאב-סהרי, עד למערב הודו, כולל עד דרום טורקיה, כולל חצי האי ערב וקפריסין. בדרך כלל באזורים יבשים, מדבריים. בישראל אנחנו מכירים 6 מינים, והם שייכים ל-4 קבוצות מינים, וקצת אני אפרט על הקבוצות השונות ועל המינים השונים. נתחיל עם קבוצת סקוטלטוס או קבוצת שנונית החולות. אי והשנונית המצרית הם מינים שחובבי חולות, דיונות. שנונית חולות, תת המין שנמצא בישראל, נמצא בצפון מצרים ובישראל. אנחנו בעצם גבול התפוצה המזרחי ביותר. אותו הדבר עם שנונית מצרית, גם באזור מצרים ואנחנו גבול התפוצה, ישראל לגבול התפוצה המזרחי. לשנונית החולות יש תת מין נוסף שנמצא פה בצפון אפריקה. שנונית מצרית בעברה נחשבה לשנונית חולות, אחר כך פוצלה לשנונית ארוכת כף, אחר כך פוצלה לשנונית מצרית וארוכת כף. שנונית מצרית במצרים וישראל, שנונית ארוכת כף נמצאת בשאר צפון אפריקה. נמשיך הלאה, נגיע לקבוצת בוסקיאנוס או קבוצת שנונית נחלים. המין שנונית נחלים זה המין בעל התפוצה הגדול ביותר, התפוצה הרחבה ביותר בכל הסוג. תת המין שנמצא בישראל הוא תת המין בעל התפוצה הגדולה ביותר גם כן בכל הסוג. ניתן לראות שהוא כמעט מכסה את התפוצה של כל הסוג כולו, כולל ישראל. שנונית שפלה נמצאת במישור החוף מהדרום ועד ללבנון, אך ורק בישראל ולבנון, לפחות תת המין שאנחנו מכירים. ישנם שני תתי מינים נוספים שנמצאים בקפריסין ובטורקיה. ושתי הקבוצות האחרונות, קבוצת אופאודורוס או קבוצת שנונית ארנולד או האז, כמו שאנחנו מכירים, מין שמאוד מאוד דומה מורפולוגית לשנונית נחלים. כפי שניתן לראות, רוב התפוצה היא בחצי אי ערב וקצת מאוד בישראל. נסיים עם קבוצת פרדליס או הנציגה, זו שנונית באר שבע, המין מכל הסוג שאנדמי לישראל, ונמצא באזור, טוב, המפה הזאת היא לא ממש מייצגת את זה נכון, זה באזור באר שבע, מזרחית גם עד ערד. אז למה כל כך מעניין לעבוד על הסוג הזה, או יותר נכון למה לשבור את הראש על הסוג הזה? יש שונות תוך מינית מאוד מאוד גדולה. למשל שנונית נחלים, יש 5 תתי מינים שונים, וריאציה מטורפת, מטורפת בין אוכלוסיות שונות בתפוצה שונה של המין הזה, שגורמת לבעיות. יש שונות מאוד נמוכה בין מינים קרובים. ניתן לראות פה בין שנונית דומירילי לשנונית מצרית מהארץ, דומות מאוד, גודל דומה, אחת נמצאת בישראל ומצרים, השנייה לא כל כך, נמצאת במערב וצפון אפריקה, ואני אסביר בהמשך למה לא כל כך יודעים מה התפוצה האמיתית שלה. שתי הבעיות האלו גורמות למעמד סיסטמטי לא ברור של חלק מהמינים, גם בצורה הזאת גם לתפוצה לא כל כך ידועה, כי לא ברור ההבחנה בין המינים האלו למינים אחרים. נוספו במשך השנים האחרונות מינים חדשים, כמו גם תתי מינים הועלו לדרגות מינים, אבל פשוט לא נעשה איזשהו מחקר כלל סוגים, תרצו, בתוך הסוג כולו, כדי לדעת מה המעמד של אותם מינים בתוך כל הסוג. באופן כללי נעשו מעט מאוד מחקרים, גם פילוגנטיים וגם מורפולוגיים, על הסוג הזה.
המחקרים שכן נעשו, הפכים הגנטיים, השתמשו במספר גנים מאוד מועט, בעיקר מיטוכונדריאלים 12S ו-16S, מה שאומר שפול או מאגר הגנים שידועים שנעבדו על סוג מאוד מאוד נמוך, ובאופן כללי, מכל העבודות שנעשו, לפחות המולקולריים או הגנטיים, רק פרט אחד בלבד נדגם מישראל, שנונית באר שבע, וגם במחקר הזה הראו שהוא נופל בבסיס העץ, ולא כל כך ברור מה קורה. אז קצת מחקרים שכן נעשו על הסוג, נעשו רוויזיות מורפולוגיות. הרוויזיות העיקריות שנעשו על הסוג הן על ידי סלוודור ב-82 וארנולד ב-83. ניתן לראות לפי מספר המינים ומספר קבוצות המינים, שגם זה בלגן. אם רוויזיה אחת אומרת, אנחנו מכירים את המין הזה כמין לכל דבר, הרוויזיה השנייה אומרת, לא, לא, זה תת מין, זה טעות, זה סתם איזושהי אוכלוסייה, לא מכירים בזה, ואז נוצר מצב שאנחנו לא באמת יודעים את מספר המינים הנכון. מחקרים מולקולריים שנעשו על ידי אריס וארנולד, הם עשו את הפילוגנזה היחידה שאנחנו יודעים על הסוג הזה. הם דגמו סך הכל 15 מינים, שאז בזמנו זה היה בערך 50% ממה שאנחנו מכירים, אבל הם דגמו דגימה אחת בלבד מכל מין, וגם הם לא הצליחו לקבוע באופן סופי כמה קבוצות מינים יש. בנוסף נעשו מחקרים ספציפיים על קבוצת שנונית פרדליס, קבוצת המינים של פרדליס ושל אריתרורוס, שגם הם הוכיחו בעצם שהמורפולוגיה לא תואמת לתוצאות הגנטיות שלהם, והתוצאות שלי ממשיכות את זה בהמשך. ולכן מטרות המחקר שלי בראש ובראשונה ליצור איזושהי תמונה של הסוג, תמונה גנטית של מה שאנחנו רואים מכל המינים שאנחנו מצליחים לתפוס, ללכוד ולדגום, להבין מהם היחסים גם בתוך המינים, גם בין המינים ובין קבוצות המינים, לראות האם יש איזושהי התאמה בין המורפולוגיה, בין מה שאנחנו יודעים לבין מה שהתוצאות הגנטיות מראות. ובאופן כללי, אני באה מישראל, אוניברסיטת תל אביב, אני רוצה לדעת מה בדיוק המעמד של המינים בישראל, איך הם נופלים הדגימות מהארץ ביחד עם דגימות אחרות מהאזור באותו מין, או איך המינים ביחס למינים אחרים. וכפי שאמרתי, שזה אחת המטרות וגם חלק מהשיטות בעצם, זה שימוש בגנים גם מיטוכונדריאליים וגם גרעינים להגדיל את פול הגנים שעובדים איתם על הסוג. אז העבודה המולקולרית שלי כללה דגימה של 290 פרטים, נציגים של כל קבוצות המינים הידועות או החשודות, ונציגים של כל השישה המינים שאנחנו יודעים מישראל, כאשר מישראל ניסיתי לדגום מכל האוכלוסיות המוכרות, רק כדי לדעת גם לראות בארץ אם יש איזשהו שוני כלשהו. עבדתי עם שני גנים מיטוכונדריאליים ועם שלושה גנים גרעיניים. כאן זה המיקומים של כל הדגימות שעבדתי איתם. לחלק מהמינים יש תפוצה מאוד מאוד רחבה. ניסיתי לדגום במינים בעלי התפוצה הרחבה, גם כמה שיותר מאוכלוסיות שונות, ממדינות שונות, רק כדי לבדוק וריאציה תוך מינית. אז העץ הגדול, נראה קצת נורא והיום, אבל זה מה שיש איתו, הצלחנו לדגום 35 מינים. הצלחנו להבדיל בין בערך ב-10 קבוצות מינים, כאשר קבוצת מינים זה שהיא קבוצה שהיא מונופילטית, שהיא ייחודית. הקליידים פה ניתן לראות שלושה קליידים עיקריים, או יחידים בעצם. השמות שלהם נקבעו כבר בעבר על ידי הפילוגנזה הקדומה לפני פלוס מינוס 15 שנה שנעשתה, לפי או ביחס למקור של הסוג. המקור, ככה חושבים, שהוא באזור המזרח התיכון או דרום מערב אסיה. אז הקלייד המערבי, יש בו מינים בעיקר מצפון אפריקה, הוא מערבי למקור, למקור הסוג. הקלייד המזרחי, מזרחית. וקלייד סקוטלטוס, של קבוצת בעצם שנונית חולות, מהווה בעצם קלייד בעד עצמו, ולכן הוא נקרא על שם קבוצת המינים, סקוטלטוס. מה שאני אעשה עכשיו זה לעבור על כל קלייד בנפרד. אני אתן איזה דגש קטן על מינים אחרים, סתם לרענן אתכם לגבי מה קורה במינים מחוץ לישראל, וכמובן התמקדות במינים בישראל. אז נתחיל עם הקלייד המערבי. ישנן שלוש קבוצות מינים, טריסטרמי, אריתרורוס ופרדליס. באופן כללי, קבוצת אריתרורוס היא לא באמת מונופילטית. יש המון המון בעיות, גם טקסונומיות, עם הקבוצה הזאת. למשל גוינסיס, מצטערת שלא רואים כל כך טוב את השמות. המין גוינסיס ובואטי, שהם סאב-סהרים, נמצאים בכלל קצת חיצוניים לקבוצה. המין שנונית אריתרורוס, שזה תחום התפוצה שלה,
הוא בעצם פארפילטי, שני מינים נוספים נכנסים בתוכו, מקוננים בתוכו, בלנסי ולניומקולטוס. לשני המינים האלה יש גם ככה בעיות מאוד טקסונומיות די קשות. לניומקולטוס, בכלל חושבים שהוא איזה אקומורף של שנונית אריטרורוס, ולא באמת מין בעד עצמו. אבל מה שמעניין אותנו יותר זה שנונית באר שבע בתוך קבוצת פרדליס. גם הקבוצה הזאת היא מאוד בעייתית, ישנם שני מינים שהם פארפילטיים, פשוט מחולקים לגמרי. מעניין לדעת שהאוכלוסייה פה, של הקנטודקטילוס בוסאקי, המין בוסאקי, היא ככל הנראה מדובר פה במין חדש. מפצלים את בוסאקי לשני מינים שונים, זה כנראה מין חדש. ולגבי שנונית באר שבע, אמנם אין לי תמיכה כל כך בעץ, היכן שיש בפיצול עיגול כאה, זה פשוט אומר תמיכה סטטיסטית. לשנונית באר שבע יש תמיכה לאיזושהי קבוצה מונופילטית, רואים שהיא שונה מקבוצת, משנונית פרדליס שהיא בעבר הייתה שייכת לה, עד שפיצלו אותה בשנת 99. ולכן יש איזושהי תמיכה לכך שזה באמת מעמד למין של מין לכל דבר. אם נעבור לקלייד סקוטלטוס או לקבוצת המינים של שנונית חולות, זו קבוצת מינים אחת שמהווה קלייד. המינים סנגלנסיס ודומירילי ביחד נכנסים באיזשהו קלאסטר מיקס שלם של כל הדגימות של שני המינים האלו. כמו שאמרתי לכם, שנונית דומירילי יש איתה בעיות. קבוצת חוקרים אחת שאני עובדת איתה אומרת שזה באמת תחום התפוצה של המין. קבוצה אחרת שאני עובדת איתה של חוקרים אומרים לא, לא, זה טעות, זה רק פה. וכל מה שיש כאן זה טעות זיהוי, מינים אחרים, בלאגן אטומי. אני בקרוב אמורה לקבל עוד דגימות מהטייפ לוקליטיז כדי לראות באמת אם התיאור הוא נכון של המינים, ואם לא, ייתכן אפילו אולי לאחד אותם למין אחד. שנית מצרית שנמצאת בארץ, כפי שאמרתי, בעבר היא נחשבה לשנונית חולות, ואחר כך לשנונית ארוכת כף. ניתן לראות קודם כל שהיא נפרדת משנונית חולות. היא נפרדת, מפה לא רואים את כל כך את השם, אבל זה שנונית ארוכת כף, והיא אכן נפרדת ממנה, וזה נותן איזושהי תמיכה לפחות גנטית למין הזה. אותו הדבר עם שנונית חולות, לפחות עם תת המין שמיוצג בישראל. אנחנו מפה, מהדגימות שכאן, מצפון מצרים, סיני וישראל, רואים פה אכן תמיכה גנטית לכך שגם התפוצה נכונה וגם לפחות מעמד של התת המין הוא נכון. בקלייד המזרחי יש שש קבוצות מינים. מה שמעניין פה באופן כללי זה המין הקנטודקטילוס ארדי, שזה מקבוצת השנונית החולות, שפשוט המעמד הטקסונומי שלו לא דומה בכלל לתוצאות הגנטיות. הוא נמצא, לפחות לפי התוצאות הגנטיות, בקלייד אחר לגמרי. ניתן לראות כאן שזו התפוצה שלו והוא החלק, הוא המין המזרחי ביותר מתוך הקבוצה הזו. מה שמעניין אותנו זה שנונית ארנולד, שאמרתי שהיא דומה מורפולוגית לשנונית נחלים. ניתן לראות שהיא אכן קרובה אליה בעץ, אבל שונה ממנה. יש תמיכה לדגימות מישראל ולדגימות מירדן וערב הסעודית. ומבחינת קבוצת שנונית נחלים, שנונית נחלים ושנונית שפלה, שני נופלים ביחד אחד עם השני. שנונית שפלה מישראל, הדגימות מהארץ ומלבנון נופלות כולן בתוך שנונית נחלים. אז החלטתי לעשות איזשהו פרויקט נוסף, ספציפי על שני המינים האלו. 84 דגימות מכלל תחום התפוצה של תת המין של שנונית נחלים שמופיע גם בישראל, ושלושת תתי מינים של שנונית שפלה מטורקיה, שנמצאת רק, שהתת מין שם נמצא רק באזור אחד, בטורקיה, בקפריסין, סליחה, ובאזור מישור החוף של ישראל. והעץ שנגלה לפנינו מגלה בעצם ששני המילים, שני המינים הם פארפילטים, שנונית שפלה כולה מקוננת בתוך שנונית נחלים. ישנה הפרדה ברורה בין תתי המין של שנונית שפלה מטורקיה וקפריסין לבין מה שאנחנו מכירים מישראל ומלבנון. מה שיש לנו כאן בישראל ולבנון נכנס לתוך הדגימות של שנונית נחלים ובעיקר בתוך אזור המזרח התיכון. ומה שעוד מעניין, שתת המין מטורקיה נכנס כולו בתוך תת המין מקפריסין. אז אם נסתכל על רק הגנים, אני יודעת שזה נראה כאילו ליצן הקיפו על השקופית, על הגנים
גרעיניים שמהווים איזשהו מדד קצת יותר, או איזושהי הערכה קצת יותר בסיסית, קצת יותר עתיקה. ניתן לראות שיש גם פה שיתוף של הללים בין הדגימות של שנונית שפלה מהארץ לבין שנונית נחלים, ובעצם שנונית תת אמין מטורקיה בתוך זה של מקפריסין, תת אמין מקפריסין, ושוב פעם הפרדה בין תתי אמין מטורקיה וקפריסין לבין זה שמישראל. אז קצת אמרנו על הגנטיקה, בואו ניתן ממש הקדמה מאוד מאוד קטנה למורפולוגיה. ישנן תכולות מורפולוגיות ואנטומיות מאוד רבות מאוד שהן משותפות בין שני המינים, לכן חושבים שהן באמת sister species. ארנולד, שזה אחת הרוויזיות שנעשו, טוען שבעצם שנונית שפלה התפתחה משנונית נחלים, כאשר ההבחנה שבעצם כל אחת מהרוויזיות המורפולוגיות אומרת את זה, שההבחנה הטקסונומית הברורה בין שני המינים זה גודל הקשקש הגב ורמת הקרין, הדגש שלו, שקשקשי גב גדולים וקרין מודגש, הבליטה על הקשקש, הם מהווים איזושהי ייצוג לבית גידול שהוא יבש בצמחייה קוצנית כהגנה. ניתן כאן לראות על שנונית נחלים מאזור ערב הסעודית. לעומת זאת, קשקשי גב קטנים וקרין שהוא לא מודגש, מהווים איזשהו ייצוג לבית גידול לח יותר וצמחייה רכה. כאן זה שנונית שפלה. אבל הקשקש הגב הקטן והקרין שהוא לא מודגש מהווה גם איזשהו ייצוג לתת מין או שני תתי מינים של שנונית נחלים מאזור הדלתא במצרים ומאזור הנהרות בעיראק. ולכן בעצם ניתן לומר שגם בכל אחת מהרוויזיות המופולוגיות אומרות את זה, השונות התוך מינית של תתי המינים של שנונית נחלים מכינים את הערכים גם של שנונית שפלה. זה הגיע לרמה כזאת שריד ומקס ב-59 תיארו באופן שגוי למדי שנונית שפלה מעיראק בגלל שהם ראו לטאות עם קסקוס גב הדין, והם אמרו, טוב, זו כנראה שנונית שפלה, ככה אנו מכירים אותה. אחר כך התברר שזו בעצם שנונית נחלים, תת אמין שנמצא בעיראק. אז אם נעשה איזשהו דיון קטן על הפרויקט של שנונית נחלים ושפלה, לפי מה שאנחנו רואים ולפי מה שאנחנו מכירים מהמורפולוגיה, ככל הנראה שנונית שפלה התפתחה משנונית נחלים. שנונית שפלה ככל הנראה גם ייתכן והיא איזושהי אינטרודוקציה לקפריסין, מכיוון שהיא נמצאת במיקום אחד בלבד, בנמל, באזורים שונים בסביבת הנמל שגם מתאימים כבית גידול לשנונית הזאת, היא לא נמצאת שם. ורואים בגנטיקה שהיא בעצם כולה מקוננת בתוך תת המין מקפריסין, אז זה לכן ייתכן ומדובר פה באינטרודוקציה. בין אוכלוסיות של שנוניות נחלים ניתן לראות איזשהו מעבר גנים, הן מאוד קרובות אחת לשנייה. שנונית נחלים, מה שאנחנו חושבים, שבעבר התפשטה לאזור מישור החוף, ועברה איזושהי אדפטציה לסביבה לחה, קשקשי הגב הפכו להיות קטנים יותר, הקרין עדין יותר, וייתכן מאוד שהבלבול הטקסונומי או המופולוגי שנוצר בין תתי המין השונים של שנונית שפלה, גם מהארץ וגם מקפריסין, זה בגלל אבולוציה מתכנסת בהתאמה לבתי גידול לחים. אז אם אני אסכם את כל מה שאמרתי עד עכשיו, הסוג מחולק לשלושה קליידים. אנחנו מכירים ל-10 קבוצות מינים. המידע הגנטי תומך ברובו במיון הטקסונומי של רוב המינים. אני נתן לכם קצת על הבעיות. ויש התאמה למחקרים מולקולריים שנעשו בעבר, בין אם על קבוצות מינים או בין אם הפילוגנזה הקודמת שהייתה. עם זאת, כפי שכבר הראיתי לכם, גם לקבוצות מינים וגם לחלק מהמינים חייבת להיות איזושהי רוויזיה. המצב הזה פשוט מאוד מאוד מבלבל. ראינו שיש תמיכה לחמישה מינים מישראל, שאנחנו יודעים מהם מישראל, וייתכן ששנונית שפלה היא בעצם איזשהו אקומורף של שנונית נחלים. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכל אלה.